בוקר טוב. אני רוצה שתדמיינו רגע איתי. את המלפפון הזה נכנס לכם לתוך התחת וקורא לכם אותו מבפנים. ככה אני מרגיש כל בוקר שאני בא למקום הזה. בוא נעצור רגע את הפרק של האנטומיה של גריי ונבדוק כמה אהבה אני מקבל כנותן שירות, באמת? כמה אני עשיר באהבה? שלום, אני יכול לאבק של סיגריות טיים? סיגריות טיים? בטח, ברור. לא, סיגריות טיים. סיגריות טיים? טיים. איזה סיגריות את רוצה? זה 8,752. אוי, סבביר, אתה יודע מה? אני שכחתי את האשראי בבית. מה, איזו, אני אומרת לך. אם הראש שלי לא היה מחובר לראש! נו, איזה מין קלפטה, אני רואה מה זה? אני לא מאמינה, זה פיגרס, מה זה נקרא. יש מצב שאת הולכת מפה? לי תגיד, האם זה כשר לפסח? אני לא מבין את השאלה שלך, מה... אני שואלת האם זה כשר לפסח! את לא שמה את זה בתוך הכוס שלך? כאילו... גם הכוס שלך צריך להיות כשר לפסח? אני לא... מה, את חושבת שעושים טמפונים מלחם? מה קורה פה? כשהייתי קטן, סבא שלי תמיד היה נותן לי ורטרס אורגינל. באמת, סבא? באמת? כן, בני, תטעם. עד היום אני זוכר את הטעם של הזי שלובש לי! לא, סבא. סבא! שלום, אפשר מים בבקשה? בטח, 8 שקל. אה, 8 שקל. איפה אני אביא 8 שקל? אין לי 8 שקל. טוב, קישטה, חנוך רוזן. בואו, תזמינו ככה את כולם, שבו בסלון, שחקו איתנו ביחד קוויקס. אני מירה פלטמן, בשידור חי, מתל אביב. ארצן! ארצן! אה, זה הגיע גם לפה, אני רואה. אוקיי, היי, תודה. ביי, חבר'ה, יצאתי לעבודה. אני מבינה שלסדר את החדר שלך השבוע כבר לא יקרה. אבל למה לצעוק כל הזמן? אני לא צועק! אני זוכר את חטיבת הביניים בעיקר לטובה, פחות את הרגע שבו המורה קראה לי על הלוח והזין שלי עמד רצח. בולבול, תגיד לי למה, השכם השכם עם שחר, אתה אך מתעורר. מלבור לייט, בבקשה, 2 תביא לי, אני צריכה פשוט לסופה. אוי, ומה אתה אומר, אני אקנה גם מצית? לא יודע, שבוע שעבר קניתי מצית, אולי אני אקנה מצית אחרת. אוי, אני גם רעבה, אולי חלווה, לא יודעת, אבל אכלתי ארוחת בוקר. יש מצב את מספרת את הסיפור חיים שלך ללמפה? היי, שלום, אפשר וודקה, בבקשה? לא, אני לא מוכר וודקה אחרי 11, לא. אומי גאד, מה, זה קטע חדש? וואו, לא ידעתי על זה. אי אפשר טובה, בבקשה? קחי את הפוט האלכוהוליסט והמכוער שלך מחוץ לחנות שלי. תמיד יקרה לי שאני הכי מחכה לשיחה ממישהו, טוב שלא שרה נתניהו מחכה לי להתקשר אליי בטלפון. ואז פתאום, צלצול נס. הלו? מי זה? שלום, זו הודעה מיוחדת לך ולך. כן, איך אפשר לעזור? אפשר בבקשה. מה? בבקשה. אני סורי, לא שמעתי מה את אומרת. אפשר בבקשה, it's the light! אפשר בבקשה להגיב לגירויים חתיכת עמה בפוסטמה? What have you done to my face? Oh, my beautiful face! היי, סליחה, יש לי שאלה קצת מוזרה, אני פשוט, זה ממש מביך אותי, מצטערת. הכל בסדר, צ'לי, אני כאן בשביל לשרת. אני רוצה לקנות טמפונים, יש לך מושג מה זה עם כנפיים, מה זה בלי כנפיים? תעיפי את הפוט המדמם שלך מפה! תגיד אחי, יש לך פה איזה מבצע על האקסיל משהו?
זה 6:30. מה אינך איזה משהו? 5:10 משהו? בוא שנייה, אני יודע שמלשתות את הציקלון בי הזה הרבה תאים לא נשארו לך במוח, אבל בוא שנייה, אני זכר בשיעורי חשבון מכיתה א'. וגם, אני לא מאמינה שבתכלס, בחברה המודרנית של היום, אישה עדיין מקבלת 30% פחות משכורת מהגבר. אוי, סליחה חמודה שלי, שכל אישה עסוקה בלהיות 30% מהחודש לא יעילה, ולטפטף רחם מקולקל מהכוס שלה. עכשיו תמצצי לי. הלו. שלום, אני מדברת עם אביעד. מי זה? היי שלום, מדברת חמוטל מעזרה למשתחרר. חמוטל, אני מאוד אשמח לעזרה שלך, אבל אני השתחררתי לפני 72 שנה. רוצה לתת לי עזרה למשתחרר? תעזרי לי להשתחרר ממכם! נראות כפר סבא. כל הכבוד לכם! טוב, בקיצור, אם מחר אני אשלח לך את זה, נראה לי. בסדר, מותק, אז אני מחכה לפקס ממך. נו, איפה המצלמה הפנימית פה? עכשיו אני מתקשר לבית אבות שיקחו אותך קיבינימט. סליחה רגע, סלח לי. כן. תגיד, אולי במקרה יש לך רביון? לא. אוי, שיט, שיט, בביר, איזה בסה, יואו, איזה בסה. מה אני עושה עכשיו? יואו, איזה בסה, אני אומרת לך. טוב, קחי את הבסה שלך ותעלמי, בת. לחפור לי בראש? לעשות מהערב שלי גם בסה? מה זה רביון בכלל? זה חלב מקולקל, שימי אותו בשמש, יש לך רביון, מה את רוצה ממני? מי לא מכיר את אופיר? אופיר אוהב לשחק או לשיר, וביום קיץ חם, אוהב גם... מזגן! סליחה, תגיד לי, אתה המנהל פה במקרה? לא, מה את רוצה ממנו? סתם רציתי להגיד לו שזו הפעם הראשונה שלי פה, ובגלל כמה דברים, בגלל כמה התנהלות שאני רואה פה, זו גם תהיה הפעם האחרונה שלי פה. אל תלכי, לא! אה, לא משנה, יצא. ביי. זה 30, אני צריך תעודת זהות, בבקשה. מה? מה אתה רציני? מה תעודת זהות? אני כבר בת 19.5. אני צריך תעודת זהות, בבקשה. טוב, סבבה, אבל תסתכל על התמונה, בבקשה, למה אני בת 16 שם ואני סופר כועסת על הזאת שצילמרתי הבת זונה הזאת. כי זה פשוט ממש מעניין אותי איך את נראית שם. כאילו אני צריך עוד אינדיקציה לכמה שאת מכוערת, את מול הפרצוף שלי. בבקשה, אפייה הטובה, תחזירי אותי ואת טוטו לקנזס. בבקשה, עברנו כל כך הרבה. או, ילדתי הקטנה, יכלת לחזור כל הזמן, בכוח הלב. תגידי, את רצינית עכשיו? עברתי כל האבנים הצהובות, זה 40 קילומטר! לא, בבקשה, אילם. Of course. רק אילם לייט, בבקשה. בטח. אילם לייט. ארוך, ארוך, אלם לייט ארוך, בבקשה. אלם לייט ארוך. דק, דק, אלם לייט ארוך, דק. אפשר, דק. אז למה אתה לא אומר לי? מה עשית מני פורפר, מה אני אפת בשך? איך אני אמור? איך אני אמור לדעת את כל הפרטים האלה על הסיגרה לפני שאמרת אותם? איך אני אמור, מה אני בטלפתיה מדבר איתך? אוי, סליחה, אוי, תיגש לשם, אוי, מישהו יפיל לך, אוי, מישהו יפיל לך יוגורט, אוי, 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 ראיתי מישהו מפיל לך יוגורט. מה שאת לא יודעת, זונה, ורודה, מעבר לזה שאת מסריחה מהגוף, זה שיש לי פה מצלמות, אני ראיתי אותך! ראיתי אותך מפילה את זה, ראיתי את זה בלייב, ישרמוטה. אני חי את החלום. פן לי, פן. אחי, קלוט מה אני יודע לעשות. אה, אביעד, מספיק, מספיק עם זה, אתה תתקע ככה, מספיק. לא, אני לא, מה יש לך? אביעד, תפסיק עם זה עכשיו, חלס! טוב, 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 די, די, הפסקתי. מה? סליחה, כמה זה עולה? 10 שקל. למה ככה? מה זה, למה ככה? ולמה כזה יקר? לא יודע. מה זה, אבל למה, אחי? למה המחיר הזה? עשינו סקר שוק, אחי, בדקנו כמה עולה הפוט של אמא שלך, כמה עולה לזן את אבא שלך בפה, וככה החלטנו איך הכנס את המחיר. זה השטן, זה השטן עצמו. תפסיק!
שלום, תגיד, אתה מוכר בטטות? לא. אוי, זה בס... בטוח אתה לא מוכר בטטות? כן, בטוח, לא שיקרתי לך עכשיו. תגיד, אתה יודע איפה באזור פה מוכרים בטטות? אני יודע. לא. בטוח לא יודע, אחי, בטוח. אה, חכה אחי, חכה. לפני חצי שנייה הייתי בטוח, אבל עכשיו נכנס לי מידע מהקוסמוס לתוך המוח. רגע אחי, רגע, זה יוצא לי מהפה.